טוב, אנחנו רוצים להמשיך ביום העיון, אנחנו ממשיכים למושב השני. אני רוצה להזמין את דוקטור ארז מילר, פסיכולוג חינוכי מומחה, ראש החוג לחינוך מיוחד וראש החטיבה ללימודי חינוך בתואר BA רב תחומי, להנחות את המושב הבא, יזמות בקיימות. רק תיקון קטן, אני ראש החוג לחינוך וראש החטיבה לחינוך. אבל זה רק מדגים את החשיבות של חינוך בחלק של קיימות ולימודי סביבה, ואני חושב שבעתיד כשהתואר הזה יבשיל עצמאות מלאה, גם נוכל לחשוב על שיתופי פעולה רבים יותר בין החטיבות השונות. המפתח לעתיד הדורות הבאים נמצא בידינו. הגישה של קיימות דוגלת בפיתוח, בצמיחה וברווחה שנמצאים בשיווי משקל עם היכולת של הסביבה הטבעית להמשיך ולקיים את המערכות הטבעיות. זאת, תוך מתן אפשרות לדורות הנוכחיים להתקיים ולצמוח, אבל מבלי לפגוע באפשרות של הדורות הבאים להנות ולפחות מתנאים וממשאבים שווי ערך וזמינות. לקהילה תפקיד מרכזי ביישום של קיימות. הלכה למעשה ובחינוך לקיימות של דור העתיד. יוזמות קהילתיות מוצלחות יכולות לשפר את חיי תושבי הקהילה ולצמצם את השפעותיהם הסביבתיות וגם להיות משוכפלות אחר כך, אם הם הצליחו, כמודלים למרחב האזורי ומשם למרחב הארצי. בנוסף לכך, קהילה היא המקור הטוב ביותר לפעילות תואמת מרחב גיאוגרפי, סביבתי ותרבותי, משום שכל פעילות שלה משפיעה ישירות ובאופן עקיף על הסביבה המיידית שלה הרבה מעבר ליוזמות ברמת המקרו המדינה. כך למשל החלו כוחות מקומיים לתחזק את יער המאכל הקהילתי בגדרה, בקדרון ואת עם הטבע בגן יבנה, כולם נמצאים באזור שלנו. להרצאה הראשונה, קהילות בעידן הדיגיטלי, מנוע חדשני ליצירת שייכות חברתית חינוכית פורצת דרך, אני מבקש להזמין את הגברת באו אומנסקי, מומחית בפיתוח והקמת קהילות בניית תהליכי סטוריטלינג, אסטרטגיות תוכן, שיווק וחדשנות חינוכית עבור ארגונים, מוסדות, עסקים, חברות וסטארט-אפים. חברות הזנק, בבקשה. היי לכולם, אחר הצהריים טובים. טוב, אז נעים מאוד להיות כאן, קוראים לי בר, אני באמת מתעסקת בכל מה שקשור בניהול והקמה של קהילות, בין אם הן עוסקות בתחום החברתי, בין אם הן עוסקות בתחום המסחרי, אנחנו ניגע בזה קצת אחר כך, אבל מבחינתי, אם אני צריכה לדבר קצת על מה זה קהילה בהקשר לכל היום שלנו היום, שנת 2017 הייתה השנה הרשמית שבה המילה קהילה הפכה להיות מילת בז מאוד פופולרית, שמענו אותה בהרבה מאוד מקומות, לא תמיד היא עשתה חסד עם ההזדמנויות שבהן נחשפנו אליה, ומבחינתי השיח הבלתי פוסק הזה במה זאת קהילה, איך אנחנו מיישמים קהילות באזורים הלוקליים בהם אנחנו חיים, איך אנחנו מפתחים ומניעים יוזמות בעזרת כלים דיגיטליים, הוא שיח שהוא מאוד מאוד סגור וספציפי, כי אם נסתכל בצורה אובייקטיבית, קהילה היא אפילו לא מודל שאנחנו המצאנו. מדברים על החברה השבטית שכולנו התכנסנו סביביה, אבל אם נסתכל בטבע, שזאת הסיבה שהגענו הנה היום, כדי לדבר על החיבור האולטימטיבי בין הטבע לחברה, נוכל לגלות שקהילות היו כאן והן עדיין מתרחשות בכל רגע נתון מתחת לכפות הרגליים שלנו. ומבחינתי הממלכה שמדגימה מהי קהילה בצורה המופלאה ביותר היא ממלכת הפטריות. ממלכת הפטריות היא ממלכה קטנה שלפעמים נסתרת מהעין האנושית, אבל תומנת בחובה סודות לאופן שבו שיתוף ומינוף של ידע בתוך קבוצות עם אינטרס משותף יכולה לעזור לכל האוכלוסיות שלוקחות בהם חלק. ואם אתם שואלים את עצמכם, מה בפטריות נראה קהילתי מלבד האופן שבו הן צומחות תמיד בקבוצות, במין ראות ואחווה משותפת, אז בעצם זה חומר שנקרא מייסיליום. מייסיליום הם הקורים של הפטריה, אותם חומרים שבעצם מתפרסים באדמה, מתחברים לשורשים של פטריות אחרות באזור הגידול, וגם לעצים וצמחים במקומות ואזורים רחבים גיאוגרפיים הרבה, מאשר אי פעם יכולנו לתפוס. המייסיליום הוא החיבור של האינטרנט של פטריות לטבע. זה ממש נקרא אינטרנט של פטריות, והוא ממש הרשת של החיבורים שאנחנו עוד זוכרים מה-90s, שהיינו מתחברים למודם, אז כל חוט קטן כזה הוא פיסה של הזדמנות, וההזדמנות הזאת מחברת בין צמחים אחד לשני.
מה הם מקבלים בתוך מערכת הגומלין הזאת? אז הפטריות לא עושות את זה כי הן אלטרואיסטיות רק, יש להן הרבה בנפיטס, הן מעוניינות לקבל פחמימות וגישה למאגרי מזון זמינים, אבל מה שהצמחים מקבלים בעצמם הוא הרבה יותר גדול. צמחים מקבלים את ההזדמנות לשתף ידע ולשתף חומרים אחד על השני. זה אומר שאם קבוצת נבגים התיישבה במקום מסוים, צמח יכול לספר לצמחים האחרים שנמצאים ברדיוס סביבו, שזה עומד להגיע גם אליהם ועליהם להרים את חומות ההגנה שלהם. הסיבה שאנחנו חוזרים לפטריות, מעבר לזה שהן יפהפיות ומביאות לנו מבט אחר על התרבות שאנחנו חיים בה סביב העולם הזה, היא העובדה שקהילה הוא לא מודל שהמצאנו ומדברים עליו היום בדיגיטל וקהילות בפייסבוק, כי זה טרנדי. קהילה היא ההזדמנות היחידה שלנו לייצר תהליכים שיש בהם הרמוניה ושמירה גם על זהות וגם שמירה על משאבים. ומבחינתי, אם אני מסתכלת על עולם הטבע ומסתכלת על כל התרבות הזאת שאנחנו חוקרים ברמה יומיומית ומנסים ללמוד אותה, אנחנו מצליחים להבין שכל מה שצריך לעשות עם התפיסה הקהילתית הוא לייצר תרגום. תרגום שהוא אדפטציה לידע ביולוגי שקיים, להבין אותו ולהקיש אותו עלינו, אזרחים בעידן דיגיטלי שרוצים לקחת אחריות, להניע שינוי בתחומי החינוך, הקיימות והחברה. זאת הזדמנות חד פעמית עבורנו, המרחב האינסופי הזה שמתרחש ברשת והכלים שהוא מציע לנו כדי לייצר שינוי. לא סתם השם של היום הזה הוא עכשיו או שהעולם לא. האנושות חיכתה לרגע הזה, לרגע שבו קהילות באמת יאפשרו להניע שינוי, אלפי שנים. היא חיכתה להזדמנות שיהיה לה את הנגישות לייצר שינוי שיכול להגיע לכל בית. ואנחנו כמובן מדברים על בתים שמחוברים לאינטרנט. לצערי הדיון שלנו מגודר בעולם המערבי, כי לא לכולנו יש עדיין גישה למרחב האינסופי הזה. ואם אנחנו צריכים ללמוד מהפטריות וללמוד מכל התהליכים שאני מנהלת בשנים האחרונות, יכולה לספר לכם שבשנה וחצי האחרונות ניהלתי את קהילת המחנכים של גוגל בישראל, קהילה ששמה לדגש לחבר בין אנשים שמתעסקים בחינוך והוראה, לדבר על טכנולוגיה רלוונטית ועל פדגוגיה איכותית, כי טכנולוגיה לעולם לא יכולה להיות בקדמת הבמה שמדברים על חינוך. בחינוך אנחנו עוסקים בפדגוגיה ובערך. הטכנולוגיה היא הכלי והמרחב שאנחנו מייצרים עבורו. ובכל אחת מהקהילות האלו שהקמנו מסביב לארץ, התודעה שנבנתה שמדברים על הקשר בין חדשנות לקיימות, היא שקהילה היא הכרח, היא מודל למידה וחיים שאנחנו חייבים ללמוד להטמיע אותו עמוק יותר, וללמוד מהסביבה ומהצומח שנמצאים סביבנו, ולא רק ממילות בז כאלה ואחרות שעולות באינטרנט. אז מבחינתי, מה שחשוב לי להציג לכם היום, הם שלוש מסקנות פשוטות, מדויקות, כאלה שכל אחד ואחת מאיתנו יכולים ליישם, בשיח שהם מפתחים עם עצמם ועם החברה שלהם, על כל מה שקשור באיך מניעים קהילות שמייצרות לא רק מודעות לקיימות, אלא משרישות את התפיסה הסביבתית עמוק בתוך ה-DNA של כל אימפקט חברתי שאתם מנסים לייצר. המסקנה הראשונה שאספתי אחרי הרבה מאוד שנים בעבודה וליווי של קהילות שמתעסקות במוצר מסחרי, או בקהילות שמתעסקות במטרה חברתית מסוימת, היא שקהילות הן מנוע הקיימות. ממש אי אפשר להבדיל בין קיימות לקהילה, ושיח ששואל מה הקשר בין שני המושגים לא מבין שהם אותו אחד. כי קהילה היא מנגנון, היא מודל שכל המטרה שלו היא לייצר סיסטיינביליות, המשכיות, היכולת לפעול תוך כדי תנועה ולהסיק מסקנות מהתנועה הזאת שלנו. אז שאתם בכלל חושבים על המושג קיימות ואיך האחריות הסביבתית שלנו כאזרחים ותושבים ופרסונות דיגיטליות שנוכחות ברשת ואזרחים ואנשים רגילים ופשוטים מן השורה, קהילה היא המנוע שבלעדיו קיימות לא יכולה להתקדם קדימה, כי היא מאפשרת למודל לפעול. היא מדברת על שימור, והדרך היחידה לשמר היא לעשות את מה שאנחנו עושים כאן היום. היא להתכנס, לשתף תובנות, לנהל שיח, להיחשף לרעיונות חדשים, וזה המנוע שעומד מאחורי התפיסה. ואם נצליח להקיש אותו ולראות איך הוא פוגש אותנו בחיי היום-יום שלנו, נוכל להבין שסביבה וקהילה הם אותו הדבר. כי גם המערכת האקולוגית שלנו בטבע, ממש כמו הפטריות, עובדת תוך כדי תנועה, ומכירה בכולם כשותפים טבעיים שלה. והשיתוף הזה בתוך זרם המידע של אינטרנט הפטריות הוא בדיוק מה שאנחנו בנינו לעצמנו. לקחנו מודל מהטבע ושכפלנו אותו ובנינו את האינטרנט שלנו. כשמדברים על מנועים, קיימות לא יכולה להתקיים בלי קהילה. ובמקום שבו מדברים על קיימות בלי להסתכל על ההיקש הרחב יותר, משהו בשיח הולך לאיבוד, וההנאה לפעולה והבנייה של האסטרטגיה של קהילה חזקה מתפספסת לנו. מסקנה השנייה היא שחדשנות היא יצירת מרחבים.
כמישהי שמגיעה מהתחום של חדשנות בחינוך, אני לא, חס וחלילה, לא עוסקת בפדגוגיה, אינני פדגוגית לצערי, אבל יש את המין חיפוש האינסופי אחרי מה זה חדשנות בחינוך. כל היום מדברים על זה, משרד החינוך חוקר את זה, רשתות בתי ספר מסביב לכל הארץ נמצאות בתחרות אינסופית להגדיר מהי חדשנות, המחקר האינסופי הזה. ומבחינתי, עצם המילה חדשנות היא כבר לא חדשנית, כי כולנו שמענו אותה קצת יותר מדי בשנים האחרונות, אבל אם כן עוסקים במהי חדשנות בראי קהילות, מבחינתי ההזדמנות לייצר מרחב. אתם רואים כאן גיף שנלקח מתוך תערוכה במוזיאון המדע בניו יורק, שכל המטרה שלו הייתה להנגיש להורים וילדים ואנשים מן השורה את החוויה של מה זה אומר להיות בתוך כוכב שצריך לשמר אותו. מה זה אומר המילה שימור בתוך חוויה יומיומית? מאוד קשה לנו להבין מה זה אומר לשמר משהו. אנחנו יכולים להבין אם קנינו משהו יקר בחנות, אנחנו צריכים לשמור עליו, הוא לא יישבר. זאת המטרה שלנו, אם זה בובה דמות חרסינה לדוגמה. אבל לשמר, מה זה אומר עלינו בתוך קהילה שאנחנו צריכים לפעול יחד, להתממשק זה עם זו ולדאוג שמשהו בתוך המרחב הזה ישלם ויעבוד. והמיצג הזה מדהים כי הוא מיצג אינטראקטיבי, הוא פורס מין חצי ירח של חדר הול ענקי שבתוכו אנשים יכולים לקיים אינטראקציה עם הטבע ולראות באופן מיידי איך תנועות שלהם בחלל משפיעות. היכולת הזאת של קהילה להראות לחברים שלה את תהליך ההשפעה, גם אם הוא במדיה אינטראקטיבית של תזוזה, יכול לספר לנו כבני אדם ולהמחיש לנו תהליכים שעד היום היה לנו מאוד קשה לראות אותם בצורה ויזואלית ולהבין מה הם אומרים. ומבחינתי, קהילות שמייצרות מרחבים דיגיטליים, פיזיים, כאלו שמשלבים את שני המרחבים ביחד ושואלים בהם שאלות, וזה יכול להיות מיטאפים של קהילות שנפגשות לדבר, והן יכולות להיות פעילויות לוקליות באזורים גיאוגרפיים שעוסקים בבישול, בחקר, בליקוט הסבים או בשיח על היסטוריה. כל אחד ואחד מהמרחבים האלה הוא כוח, ובמרחבים האלה מתרחשת החדשנות. חדשנות לעולם לא יכולה להיות במגדלי שן של אנשים שחוקרים תחומים אבל לא חיים אותם מהשטח. ובעבודה שלי עם אנשי חינוך ומורים גיליתי שחדשנות היא שיח של קפה בחדרי מורים מזדמנים בהפסקות של 7 דקות. שם זה קורה, שם השיח הכי אותנטי והכי פשוט, כי חדשנות לא עוסקת במורכבות, אין שום דבר רע לייצר פתרונות פשוטים. אז מבחינתי, כשמדברים על מסקנה שנייה שמלווה אותי, היא העובדה שמרחב הוא חדשנות. האפשור של מרחב בעידן שלנו הוא מה שהופך אותנו לכל כך ברי מזל ופותח בפנינו את ההזדמנות לעשות דברים שעד היום לא יכולנו לעשות. המסקנה השלישית ואולי החשובה ביותר והיא גם תמונת מראה למערכת החינוך שלנו ולאתגרים שניצבים בפנינו בעידן הדיגיטלי היא העובדה שבקהילות וקיימות ידע הוא כבר לא כוח. זה כמעט מפחיד שאומרים את זה בכל רם. לימדו אותנו הרבה מאוד שנים שאם נשנן תוכן ונוציא אותו החוצה, ככה האינטליגנציה שלנו והמעמד שלנו יימדד. והיום, ברגע שגוגל נכנס כמנוע חיפוש, החוזק של ידע גולמי איבד מעצמו וכל אחד מאיתנו מוצא תשובה ומתחילה לעלות השאלה, מה זה אומר בכלל לדעת משהו בעידן שלנו? ומה זה אומר שהזמינות של הידע הזאת נמצאת בכל מקום? אז מבחינתי, במודלים של קהילות, הכל נמצא בהקשר. ידע גולמי שאין לו חיבור ואדפטציה ושיח סקרני ששואל שאלות לפי רקע, לפי מיקום, לפי זהות, אין לו ערך. ידע גולמי בלי הקשרים ופרשנות ניצב בחלל בלי שום יכולת לשנות משהו. והמפגשים האלה שקהילות מייצרות הם ההזדמנות להפגיש בין מבני ידע ולייצר מהם הקשר, משמעות נקודתית. אם תשימו לב, גם ביום הזה כל הזמן עולה החשיבה המחודשת של בוא נחשוב קצת לוקלי. כל הזמן אמרו לנו גלובלי, כל שנות ה-90, כל האמריקניזציה שעברנו בישראל, אמרו תחשבו רחב, ישראלי רוצה אמריקה. ופתאום היום, 2018, ההתכנסות היא לא לשם צמצום, היא לשם זיקוק. היא לשם בואו נראה איך אנחנו מניעים כאן את החדשנות ואת השיח הקהילתי כדי שנוכל לפרוץ קדימה, אבל נוכל להבין מה המשמעות האנושית שלנו באזורים שבהם אנחנו חיים ובתרבויות ובחברות שבהם אנחנו פועלים. מה שחשוב לי להגיד רגע לפני שאני מסיימת ונעבור לכמה שאלות קצרות זה שעכשיו זה לא רק כי אין לנו ברירה אחרת, האנושות חיכתה לרגע הזה כל חייה. יש לנו את ההנגשה של כלים דיגיטליים חינמיים, אתם מחוברים לאינטרנט, מרחבים. אנשים היום יותר מתמיד רוצים לתת את הידע שלהם ואת הכוח ואת הפרשנות שלהם גם בחינם. זה פותח בפני הרבה מאוד אוכלוסיות את ההזדמנות למנף את המרחב הדיגיטלי ולייצר קהילות שיש להם ערך מוסף.
השנה פתחתי, בשנת 2016, פתחתי את הבלוג הראשון בעברית על עולם ניהול הקהילות, גם בראי מסחרי וגם בראי חברתי. זה אחת הפעילויות שחשובות לי ביותר, להביא את התחום של ניהול קהילה לישראל. זה תחום שצריך לתת עליו את הדעת, הוא פרופשיונל לכל דבר, והגיע הזמן שנייצר יותר ארגונים שמכירים בחשיבות שלו. אני רוצה להגיד תודה על הזמן שלכם, וכמובן אם יש שאלות אני אשמח. מישהו? כן, כן בטח. אדווה אמרה שאחד הדברים שהיו חסרים בהרצאה הם ההתמקדות בקהילה מקומית ונושא השייכות שלה. אז אני אגיד שגם היום יותר מתמיד אדווה, יש לנו הזדמנות לייצר שפה שמבחינתי היא הערך האולטימטיבי ללייצר קהילה מקומית, ומבחינתי שפה מתייחסת היום בעצם לשני מישורים עיקריים שאנחנו מנסים לכונן קהילות גם במרחב הדיגיטלי. היא מתחלקת לצד ויזואלי ולצד טקסטואלי. יש לנו היום בעקבות המון מדיומים שהם דיגיטליים, הזדמנות ממש לכונן את הערכים שלנו ולהעביר את החוויה שלהם החוצה. ואני חושבת שהמקום של בניית שייכות מתחיל קודם כל מעובדה שמנהלי הקהילה או היוזמים שלה מתכנסים ושואלים מה מטרת הקהילה. עכשיו, המטרה יכולה להשתנות ולהיות דינמית, דוגמטיות היא לא מילה שאנחנו לוקחים אותה בחשבון בקהילות, אבל כן חשוב להגדיר איזשהו backbone, עמוד שדרה, מאוד ברור למה מטרת הקהילה, ואז מתחילה בניית השפה מסביבה. השפה מבחינתי היא האתגר לבניית שייכות, שזה אומר ממש לבחור את המילים ואת המשמעויות ואת הדימויים הוויזואליים והצבעוניים, באונליין, איפה נפגשים באופליין, איך נראים המפגשים, כי ההזדמנות לכונן שייכות מתחילה בחלון מאוד ספציפי שלרוב מתחיל בכמה אירועי הקהילה הראשונים. אז היום, שמנהלי קהילה באים ואומרים, איך אני מייצר שייכות? התהליך הוא קודם כל להגדיר מהי מטרת הקהילה, לשמה התכנסנו, גם אם זה בראייה עתידית, מי אנחנו רוצים להיות מול העולם, כי הזווית הדיגיטלית היא זווית שאי אפשר להתעלם ממנה, ואז להתחיל לפרק את זה לשפה, איך אנחנו מדברים, מהם המונחים, איך אנחנו קוראים לאנשים מתוך הקהילה, אנחנו פעם קראו לזה מתיישב, חבר בקיבוץ, אח שבנט הכניס עוד יותר והפך והשריש את השייכות של הקהילה שהוא בנה סביבו, אז זה ממש בחירה ושיבוץ של האלמנטים האלה לכדי שלם. שאלה? אוקיי, אני מודה לכם, תודה רבה. מתכבד עכשיו להזמין את מר ניצן בצר, מרכז אקולוגי ויער מאכל הדרכתי בבית לחם הגלילית. ניצן הוא מדריך פרמקלצ'ר, מה שנקרא בעברית גן עדן, וקיימות הוא מתכנן יערות מאכל ומרחבים אקולוגיים. הוא עוסק בהקמת יער מאכל חינוכי בבית לחם הגלילית, המהווה מרכז הדרכה לקיימות. המרכז מקיים סיורים, תכנים חינוכיים והכשרות פרמקלצ'ר וחקלאות בת קיימה. בבקשה. אהלן, אני ניצן, אוקיי. קודם כל נורא התחברתי למה שבר אמרה, זה נורא מתחבר גם למה שאנחנו עוסקים בו ביער מאכל. אני מקים יער מאכל בבית לחם הגלילית, אני מיד אפרט על מה זה יער מאכל, אבל אני אתחיל רגע בלדבר על יערות באופן כללי. יערות בעבר כיסו שטחים נרחבים בעולם, גם בארץ רוב השטחים היו מכוסים, כל השטחים שלא היו מדבר היו מכוסים ביערות. ובעצם מה שקרה במשך אלפי שנים, אנחנו החלפנו את היערות האלה בשדות חקלאיים, בשביל לספק את צרכי המזון האנושיים. אני אומר החלפנו, כי כולנו בעצם דור המשך לתרבות חקלאית ארוכת יומין, עוד מימי התנ"ך ולפני. אני דור שלישי לחקלאים בבית לחם הגלילית. סבתא שלי בת 84, עדיין עובדת במשתלה עם אבא שלי. אבא שלי עובד במשתלה וגם בגידולי שדה. לפני כמה ימים עשיתי איתו סיבוב בשדה של החיטה, וראיתי שם המון גרגירים של איזשהו דשן. שאלתי אותו מה זה, הוא אמר לי שזה חנקן שמפזרים לחיטה, שהיא מתמוססת בגשם ומדשנת את החיטה והיא גדלה יותר. שאלתי אותו, אבל למה להשקיע כסף, אנרגיה, משאבים בדשן הזה, שגם עודפים שלו פוגעים במי התאום ובאדמה, אם אפשר פשוט לגדל יחד עם החיטה באותם שורות, גידולים שקושרים חנקן באדמה ומדשנים אותה באופן טבעי, כמו קטניות של טלטן, אספסת וכל מיני דברים, שמשתמשים בהם בכל מקרה לאותו צורך של האכלת בעלי חיים. אז הוא היה קצת מופתע,
הוא לא כל כך ידע מה להגיד לי, והוא אמר לי, זה מה שעושים, מגדלים, ככה עושים, מגדלים רק גידול אחד, חיטה. זו דוגמה שמתחברת להמון דוגמאות נוספות, לאיך בעצם אנחנו, יש לנו את כל הידע המדעי, את הניסיון על איך שהמערכות האלה עובדות, ובכל זאת אנחנו ממשיכים בחקלאות הקונבנציונלית, להמשיך בפרקטיקות שפוגעות באדמה ובפוריות שלה. אני אראה כמה דוגמאות, למשל, שזה שאנחנו כל הזמן משאירים קרקע חשופה, אנחנו עושים את זה גם בגננות, שכל הזמן מגרפים, וגם בחקלאות, קרקע חשופה היא מתאדה בקלות, וצריך להשקות הרבה יותר. אנחנו מרססים כל הזמן, יש לנו איזושהי ריסוס כרוני כזה, שמייצר מצב שהורג את רוב החיים שם, ואז יש תנאים מאוד קשים. מי מסגשג בתנאים הקשים האלה? המזיקים וכל העשבים שגורמים לנו לבוא שוב ולרסס, וזה ריסוס שמביא לריסוס. ולבסוף אנחנו, כל העניין של הגירוף, אנחנו מוצאים כל הזמן חומר אורגני מהשטח, דרך איסוב והוצאת עלים, ובמקום שהחומר הזה יתפרק חזרה באדמה ויחזיר את מה שהוא לקח ממנה, אנחנו מוציאים אותו, ולכן אנחנו צריכים כל הזמן לדשן את הקרקע. בעצם נוצר מצב שרובן המכריע של הפרקטיקות החקלאיות, שמיושמות בקנה מידה רחב, הן מייצרות בעיות סביבתיות וחברתיות כה גדולות, עד שיש לנו סיבה אמיתית לדאגה בנוגע ליכולתה של החקלאות המודרנית להמשיך ולהכיל את תושבי כדור הארץ. ועולה השאלה אם אנחנו יכולים להמשיך ולייצר תפוקה גבוהה של מזון ולחיות חיי שפע, ומקביל לא לפגוע ואף להשאיר את המערכות הטבעיות. אז כשאנחנו מתבוננים במערכות האקולוגיות הטבעיות, אנחנו רואים שהדבר אפשרי. כל מערכת אקולוגית היא מערכת ייצור מזון מרשימה ביותר. היא פרודוקטיבית, היא מתחזקת את עצמה. אתם לא רואים אף אחד מדשן, גוזם אותה או משקה אותה, נכון? למעשה, בעלי החיים, המיקרואורגניזמים והצמחים עושים זאת בעצמם, אבל כתוצר לוואי של החיים שלהם שם, ולא כעבודה שאנחנו צריכים להשקיע בזמן ומשאבים. היא בת קיימה מכיוון שהיא מבוססת על 100% אנרגיית שמש מתחדשת, וכל פרט בה ממוחזר, ולכן היא לא מייצרת לא פסולת, והיא אינה דורשת משאבים חיצוניים. וככה היא יכולה להתקיים ולקיים את עצמה לנצח. גם אם מגיע גורם חיצוני כמו האדם או שריפה שפוגע ומחריב אותה עד היסוד, היא עדיין יכולה להתחדש ולהגיע שוב להיות מערכת משגשגת. אז בעצם עולה פה השאלה, אם המצב עובד כל כך טוב, למה אנחנו היינו צריכים להחריב אותו בשביל לייצר את המזון שלנו? התשובה היא שרק חלק קטן מהמזון שמיוצר במערכות הטבעיות הוא אכיל עבור בני אדם. אבל מה אם אפשר לשלב גם ביתרונות, את היתרונות של החקלאות המודרנית, יחד עם היתרונות של היציבות של המערכת האקולוגית הטבעית? למעשה, הדבר בוצע בהצלחה, בתרבויות שונות, בזמנים שונים ובמקומות שונים. הרעיון פשוט ואלגנטי. עיצוב מערכות חקלאיות כחיקוי של המערכות הטבעיות. דובר על הדברים האלה, כל החיקוי הזה דובר על זה כבר הרבה פעמים בעבר. אני אציג לכך שתי דוגמאות. הדוגמה הראשונה זה האי טרופי טיקופיה, שהוא נמצא באוקיינוס השקט. אם מסתכלים עליו מרחוק, הוא נראה כמחוסה יער גשם טבעי, אבל כשמסתכלים מקרוב, רואים שזה בעצם מטע, שיש לו דמיון מבני ליער גשם, אבל כל הצמחים שם מאכילים. השיטה החקלאית של תושבי טיקופיה היא נקראת גננות יערות מאכל, ואפשר ללמוד ממנה את אותו עיקרון, של חיקוי המבנה הטבעי, אבל להשתמש בצמחי תועלת. והיא מוכיחה את עצמה בצורה יוצאת דופן. מזה מאות ואלפי שנים הם מקלקלים את עצמם ללא אובדן פוריות הקרקע. הדוגמה השנייה היא מציגה איך אפשר לשלב שיקום אקולוגי עם תועלת כלכלית בקנה מידה גדול. וכשאני אומר קנה מידה גדול, אני מתכוון לסין כמובן. מישור הלס הגדול של סין הוא היה אזור מיוער ופורה, ושנים רובות של ביאור יערות וקריטה וחקלאות לא נכונה, הם הביאו לקריסה של המערכת האקולוגית, למדבור, שכמובן זה הביא לשיטפונות, כי המים לא יכולים לחלחל, וזה הביא גם לעוני. באמצע שנות ה-90 יזם הבנק העולמי פרויקט שיקום של אזור שהוא גדול משטח מדינת ישראל. בוצעו שם עבודות אפר בשביל לשפר את חלחול המים בקרקע, כמויות עצומות של עצים נשתלו, והחקלאים המקומיים עברו הכשרה מתאימה. והתוצאות מדברות בעד עצמן. תוך עשור למעלה משלושה מיליון אנשים יצאו מקו העוני, המשכורות הוכפלו, איכות מי השתייה עלתה, והשיטפונות וסחף הקרקע נעלמו, וכל המערכת האקולוגית והכלכלית שוקמה, והיערות החלו לחזור ולחסות את האזור.
שיקום טבעי כזה ללא התערבות היה לוקח אלפי שנים, וזו דוגמה מדהימה איך היצירתיות ויכולת התכנון האנושית יכולות להביא גם לסגסוג כלכלי וגם לשיקום אקולוגי. אז בעצם מה אנחנו עושים כשאנחנו מקימים יער מאכל? אנחנו מזרזים את תהליך השיקום הזה, שהוא נקרא סוקסציה, ממצב שהקרקע חשופה כמדבר, דרך צמחיית חלוט שמתאבת את האדמה, וככל שהתנאים משתפרים, חברות הצמחייה משתנות עד לחברת ה-C, שזאת הצמחייה המפותחת ביותר שמתאימה לאזור. התהליך הטבעי, כמו שאמרתי, לוקח אלפי שנים, ואנחנו מצמצמים אותו לשנים בודדות. ואז נותר לנו, כשהמערכת היא כבר מערכת יציבה ועצמאית, רק לגזום את הצמחייה וליהנות מקטיף של כל התוצרת. אנחנו עושים את זה דרך זה שאנחנו קודם כל, אנחנו לא מגדלים צמחים, אנחנו מגדלים אדמה. אנחנו משקיעים את הזמן ואת האנרגיה שלנו באדמה, שיהיה בה חיים, שיהיה בה יציבות ושהיא תתחזק את עצמה, והצמחים כבר מיד נהנים מזה. אנחנו עושים גידול מגוון של מגוון צמחים, לא מונוקולטורה, אלא מרב צמחים, והתכנון מכווין למרב שיתופי פעולה חיוביים. כך שכל תוצר לוואי של צמח מסוים הוא מהווה משאב לצמח אחר. כך אנחנו גם עושים במבנה של המערכת הקהילתית, מנסים לייצר את אותם שיתופי פעולה, וכל המערכת הזאת מזמנת בעלי חיים שהם גם תורמים לתחזוקה של המערכת וגם הם מהווים הדברה ביולוגית. ואנחנו כמובן, זה תמונה בשטח בבית לחם הגלילית, אנחנו עושים עבודות לשימור מי נגר שמשפרים את חלחול המים באדמה ומכסים את הכל בהמון חומר אורגני שגם מדשן וגם מצמצם את העידוי של המים. ויש לנו מערכת שהיא שופעת ובת קיימה ומתחזקת את עצמה. חשוב להגיד שאפשר לשלב יערות מאכל גם בחקלאות מסחרית בקנה מידה גדול, פשוט על ידי עיצוב של היער באופן שמאפשר מעבר ושימוש של כלים חקלאיים ממוכנים. נעבור קצת אלינו, בשביל להתאים את רעיון יערות המאכל לתנאים המקומיים, קמה לפני כשש שנים קבוצה ללימוד מחקר ופיתוח של יערות מאכל ים תיכוניים, בהובלה של יער המאכל בקדרון, הם החלוצים. ובמשך כבר השנים האחרונות, יותר ויותר קבוצות קמות ביוזמות פרטיות, קהילתיות וכעמותות, בשביל להקים יערות מאכל בארץ. גם בתכנון העירוני משולבים יערות מאכל, בחריש כבר בתכנון הראשוני שולבו יערות מאכל, ותושבים שרוצים לקחת חלק עוברים הכשרה מסובסדת ומשולבים בתהליך המקצועי והקהילתי. בקרמיאל כל שיטת הגינון העירוני שונתה לגינון הרבה יותר אקסטנסיבי שמאפשר למערכת להיות הרבה יותר עצמאית. יש מגוון של שימושים ליערות מאכל. מיירות מאכל למחקר, לתיירות, לתוצרת חקלאית, להדרכה, לעבודה עם נערים ואוכלוסיות מיוחדות וכמובן קהילתיים, וכל זה בשילוב עם שיקום המערכת האקולוגית. ביער המאכל בבית לחם הגלילית הגענו לשטח שהוא חשוף כולו, שעבר חקלאות קונבנציונלית במשך שנים רבות, ואנחנו מתחילים לשקם את המערכת האקולוגית ולייצר שיתופי פעולה קהילתיים ועם מוסדות חינוך, ואנחנו מנסים לייצר איזשהו מודל שמאפשר גם לקהילה ולאנשים לבוא ולעסוק בשטח במגוון מקצועות שמטיבים עם האנשים, עם המקום ועם הקהילה. המטרה שלנו בסוף זה להפיץ את תפיסת העולם לכלל האוכלוסייה ולתת עקרונות וכלים פרקטיים למתעניינים בשביל לשנות את תרבות החקלאות, התרבות החקלאית והגננית בארץ ולייצר איזושהי כלכלה מקומית וקהילה חזקה. כי אנחנו למדים את זה כבר מכמה הרצאות שראינו פה, שקהילה וכלכלה מקומית חזקה מביאות למערכת אקולוגית מסגשגת שמביאה לקהילה וכלכלה מקומית חזקה. מתוך הידע והניסיון שנצברו במקומות רבים בארץ ובעולם, אני מאמין שניתן לשקם גם את המערכות האקולוגיות של ישראל ולייצר תשתית למערכת כלכלית וחברתית בת קיימה, ובמקביל גם לייצר תוצרת רבה, מגוונת ובת קיימה. תודה. אם יש שאלות למישהו? כן. יפה, האמת שיערות מאכל, קודם כל זה הכל התחיל בארץ, זה התחיל בקדרון, והם גם חרטו על דגלם את אחד הדברים הגדולים, שזה עניין של המחקר. כי זה נכון, זה טוב ויפה להגיד ש... טוב, זה עבד שם, הם לקחו את העץ הזה ואת העץ הזה, וזה עבד, אבל כל העניין של החיקוי עקרונות, זה לקחת את העקרונות ולהתאים אותם לתנאים המקומיים, ואם עושים copy-paste, אתם רואים את זה גם באקדמיה אני מניח, זה לא כל כך עובד, צריך ללמוד את זה ולהתאים את זה לתנאים של הסביבה. ובקדרון הם עושים את זה עדיין, יפה מאוד. עוד?
תודה רבה. יכול רק לברך ולאחל שיהיו עוד הרבה יערות מאכל כאלה, ובאותה הזדמנות גם מזמין את נשיאת המכללה ומנכ"לית המכללה לחשוב על נושא הגינון כאן במכללה, כיצד הוא יכול להיות יותר בן קיימה, כולל חיפויי קרקע ודברים נוספים. חלק מכם שואלים מה עושה איש חינוך פה, אני הייתי במקור גנן. חיפויי קרקע שיכולים לצמצם את הנושא של עידוי וצריכת המים. המרצה הבא הוא מר עמרן עמרנה, שידבר על חינוך לקיימות ככלי להעצמת קהילה, הסיפור של ואדי עתיר. הוא מנהל מרכז המבקרים בוואדי עתיר, עמית במעבדה הבינלאומית לקיימות שבסיסה בניו יורק. לאחרונה הוא מונה כמנהל החווה החקלאית הראשונה בקהילה הבדואית, חווה חקלאית חורה, מטעם משרד החינוך. הוא בעל תואר שני באקולוגיה ומדעי הסביבה מבית הספר פורטר ללימודי הסביבה באוניברסיטת תל אביב. בבקשה. כן, אז שלום לכולם. בעצם מה שאני הולך להציג פה זה שני סיפורים. סיפור אחד זה סיפורו של ברווז, הסיפור השני זה הסיפור של בילאל. שני סיפורים מתוך שלל של סיפורים שיש לנו אותם בפרויקט, שבמסגרת הזמן הקצוב אני אנסה בעצם לתת איזושהי דוגמה על מה שאנחנו בעצם עושים שם, ואיך חינוך לקיימות יכול להעצים למעשה קהילה. אז כמה דברים על הפרויקט ואדי עתיר. למעשה יש לנו פרויקט שהוא נחלתו או נחלתה לקהילה הבדואית. הפרויקט הוא שייך ובעלותם של 300 אלף בדואים. כל מי שעובד שם, כולל אותי, כולל ראש המועצה, כולל כל האנשים שנמצאים שם, הם רק נציגים של הקהילה עצמה. הפרויקט הוא בשיתוף עם המעבדה הבינלאומית לקיימות, ולכן הוא מודל ראשון מסוגו בעולם המתבסס על חמשת עקרונות הקיימות, שתכף גם ניגע בהם. הפרויקט הוא ייחודי בכך שהינו יוזמה שצומחת מתוך הקהילה, ולא איזושהי סמלה שניתנה לקהילה כדי ללבוש אותה, אלא עוצב מתוך הקהילה עצמה. הפרויקט הוא גם יוזמה מאוד ייחודית בכך שראש עיר יוזם פרויקט מעבר לגבולות של היישוב שלו. הוא לא מקבל על זה לא קרדיט, לא ארנונה, לא מיסים. העיקר החשיבה שלו היא יותר קהילתית. למעשה הפרויקט הוא קהילה מדברית בת קיימה, ושאנחנו בעצם מדברים על בת קיימה, אנחנו מוצאים את עצמנו בקשר מאוד ישיר עם המעבדה הבינלאומית לקיימות, שהרעיון שלה הוא מאוד קל. ההגדרה של קיימות הנפוצה היא בעצם איך אנחנו צורכים היום, אבל אנחנו צריכים גם להשאיר משהו לדורות הבאים. בעצם מראה ומדגישה צדק בין דורי, שזה מצוין. ונשאלת השאלה, איך אנחנו מודדים את הצלחת ההגדרה הזו? איך אנחנו יודעים במצבים ובתנאים אמבריים מה בעצם הנוסחה להצלחת התיאוריה הזאת? ופה אנחנו נמצאים בבעיה מסוימת. הדורות הבאים עוד לא באו, ונשאלת השאלה הפילוסופית, האם מן הדמוקרטיה להחליט מה טוב בשביל הדורות הבאים, שעוד אנחנו מוצאים את ההבדל העצום בין האבא לבן שלו כבר בימים שלנו. ובו למעשה המעבדה הבינלאומית לקיימות באה, ומייקל מייסד המעבדה בא ואומר, אני מסכים עם ההגדרה, היא יפה, אף אחד לא יתנגד לה, אבל בוא ננסה לתת לה גם מספרים, נוסחאות, אמפירים, ולשם כך הוא בעצם שם לו חמישה עקרונות שעומדים בבסיס הנוסחה הזאת, שקודם כל ההגדרה היא איך אנחנו שומרים על שיווי משקל דינמי בין כושר הנסיעה של בית גידול לבין האוכלוסייה שגרה מעליה, בין אם זה אריות, בין אם זה אנשים, בין אם זה חיידקים, כל דבר, אבל אנחנו צריכים לראות בעצם את השיווי משקל הדינמי נשמר כל הזמן לפי חמשת העקרונות, שאחד מהם זה התחום החומרי, איזה חומרים אנחנו משתמשים בהם, מה אנחנו פולטים, איך אנחנו מזרים פליטות. התחום הכלכלי, מה אנחנו מחשבים כרווח, האם להוציא גלונים של נפט מאדמה זה נחשב רווח או הפסד, ואיך אנחנו מזרימים את אותם חומרים לתוך מעגל האנרגיה בלי לפגוע, ואיך אנחנו גם מספקים לאותה אוכלוסייה שנמצאת שם מקומות עבודה. התחום השלישי הוא למעשה תחום החיים, איך אנחנו מטפלים בעלי החיים שיש לנו בצורה הכי הוגנת, וגם איך אנחנו מאשרים את צורות החיים האחרות בלי לפגוע, להשאיר את מגוון המינים, לשקם את המערכת האקולוגית. הממד הרביעי בעצם הוא הממד החברתי, איך אנחנו מתנהלים בחברה, כחברה, ואיך אנחנו נותנים לכל אחד בתוך החברה הזאת את מלוא הפוטנציאל לממש את עצמו. והממד החמישי שהוא אחד, הוא למעשה הממד שמניע את ארבעת הממדים הנוספים, הוא הממד הרוחני.
למה אנחנו נמצאים פה, איך כל בן אדם מאיתנו תופס את עצמו ואת המהות של החיים שלו מצד אחד, מצד שני, מהי בעצם הרוחניות של הקהילה, שממנה בעצם כל החוכמה של קהילות מסורתיות או של הקהילה עצמה בעצם נבנתה. במצב שלנו זה החוכמה של הקהילה הבדואית, שכל החוכמה שלהם למעשה נגזרת מהחיים המדבריים. והסיפור הראשון שלנו הוא בעצם סיפור הברכייה או הברווז והמדבר, שאותו ברווז למעשה מקבל מצווה מאימא שלו להגיע לאזור של פרויקט ואדי עתיר. זה הפרויקט. כל ההקדמה שעשיתי מדברת בעצם על התמונה הזאת. זו תמונה שאני צילמתי לפני 5 שנים, פרויקט ואדי עתיר. הוא מקבל מצווה להגיע לאזור ואדי עתיר, יהיה לך כל טוב. נהיה צעיר, התחיל לנדוד, כל שנה ושנה מגיע לאזור, מסתכל למטה, רואה למעשה מדבר, אין שום צמח, אין לו מזון, אין לו מים, ושואל את עצמו שוב ושוב, מה אמא שלי רוצה ממני? אפילו בת זוג אני לא אמצא כאן. וממשיך את ציר הנדידה שלו שנה אחרי שנה, ולמעשה הוא מגיע למסקנה שאמא שלו השתגעה לגמרי. אבל פתאום אנחנו אלה שמקבלים את המשימה להפוך את הבלתי אפשרי לאפשרי. לייעץ לו וגם לשכנע אותו שזה כל כך טוב בשבילו. איך נעשה את זה? אנחנו ידענו שאותה חלקת אדמה הייתה פוריה למשך שנים, מהתקופה הביזנטית, אפילו מתקופת האבן החדשה, ולכן אנחנו רצינו לשקם אותה חלקת אדמה. וכאן בעצם מגיע התפקיד של הקהילה המסורתית, החוכמה של הבדואים. קבוצה של בדואים שנאספו ביחד ואמרו, טוב, בואו ננסה לשקם את חלקת האדמה עם הידע שיש לנו, אבל אנחנו עוד פתוחים על העולם החיצוני. בואו נשלב את החוקרים מהאקדמיה וביחד נמנה את החבילה של שיקום מערכת אקולוגית, ולאט לאט, הנה, אנחנו רואים כבר את המפגשים הראשוניים. סחף של קרקע ב-2011, שום דבר לא יצא מפה, ולאט לאט השיטה המסורתית הבדואית של בניית לימנים מסורתיים כדי לשקם את הקרקע מתחילה בעצם לעבוד. מים, אגרנו את המים, שתלנו שתילים של 35 סנטים, תוך שנתיים הם הגיעו ל2.5 מטר, הפתיע גם אותנו גם את החוקרים שלנו. הלימן מתחיל בעצם להביא את הקסם שלו, בכך שההשפעה שלו לא רק על אותם עצים שאנחנו שתלנו, אלא למעשה גם על צמחים שאמרו שנכחדו מהאזור, ולאט לאט אנחנו מתחילים לראות פעילות של שיקום. ובשנה הקודמת אפשר לראות בעצם את חלקת האדמה שלנו, ההתפשטות של הצמחייה מחוץ ללימן, ולאט לאט אנחנו מתחילים לראות מערכת אקולוגית שמשתקמת, מ4 זנים של ציפורים ל-52 שספרנו השנה, מערכת אקולוגית שלמה, טורפים, השואל היא גם נמצאת עם הגורים שלה, דורסים ודורסי לילה, ואפשר לראות כאן את פעילות השיקום. אם ניצן הציג את מה שבעצם קורה בפעילות של שיקום בסין, אז אפשר לראות פה, אם מישהו מכם עוסק בחקלאות, איזה חלקת אדמה הוא היה בוחר, החלקה של הפרויקט לעומת החלקה שהיה ממש לפניה, וכאן בעצם הבלתי אפשרי הופך לאפשרי. הברווז שלנו מגיע ואז רואה את הבת זוג שלו מחכה לו ממש בלימן, והנה סיפור מאוד מוצלח בעצם למה שעשינו. וכאן הקהילה היא לא רק רואה את עצמה כחלק מסיפור קהילתי מאוד קטן, וגם לא מסיפור מקומי ישראלי בלבד, אלא מסיפור גלובלי מאוד עצום של עצירת המדבור, וזה התבטא בכך שאנחנו הצגנו בעצם את כל מה שנעשה בכנס מדבור עולמי באנקרה מול 150 מדינות, ונבחרנו כפרויקט בעל חשיבות עולמית, והשקנו למעשה את האתר החינוכי לימודי שלנו מול ל-193 מדינות וארגונים, והיום הם קשורים לאתר שלנו. קורס ראשון יפתח הקיץ הזה בשיתוף עם מכון הערבה ללימוד של קיימות, וזה למעשה הסיפור הראשון. אני לא ארחיב על הדברים האלה, אבל הפרויקט גם מתעסק בכמה היבטים שאחד מהם הם למעשה החינוכיים, ופה אנחנו נביא את הסיפור השני, אבל ממש במהרה. אבל לפני זה אנחנו צריכים לדעת שלמעשה אנחנו נותנים ביטוי לכל הזהות הבדואית, לכל המסורת הבדואית, לכל הידע, לכל התעסוקה הקלאסית, החקלאות הקלאסית, ממונפת על ידי טכנולוגיה הכי מתקדמת.
וכאן מתחיל הסיפור של בלאל, הילד עם החולצה האדומה. בלאל למעשה פגש את מייקל, מייקל נמצא כאן בתמונה לפני 9 שנים, ואחרי זה הוא נכנס אלינו לפרויקט כתלמיד, עשה את החקר שלו בפרויקט, זהינו שיש לו פוטנציאל, צירפנו את בלאל בעצם לפרויקט, ואז הוא התחיל להיות אחד המדריכים, לאט לאט הפך להיות רכז הדרכה בפרויקט, ואז הוא הכיר את המקום, חווה את החוויות שלו, ישב עם אנשים ממש ותיקים ושכם של הקהילה הבדואית, ומצידו הפרויקט היה לו כגורם מחנך. אחרי כמה שנים פתאום בלאל מזהה את עצמו כפוטנציאל אדיר, שהוא גם מכיר את עצמו, מכיר איפה הוא חי, מרגיש שייך, הוא לא מרגיש שהסביבה מסביבו היא סביבה עוינת, אלא משהו שהוא קורא לו, ולאט לאט הוא מתחיל לבקש שהוא כן רוצה להדריך קבוצות לא רק מתוך הקהילה הבדואית, אלא קבוצות מאוכלוסייה יהודית. הוא התחיל בזה, בהתחלה היה לו קשה עם השפה, אבל ראינו שתוך חודש, חודשיים, הוא כבר רכש את העברית. 4 חודשים לאחר מכן יש לו אנגלית מצוינת, כיוון שנפתח על האולם ומתחיל לחשוף בפניהם ידע. וזה למעשה הסיפור של בלאל עצמו. אנחנו גם מתחילים לראות שהוא נחשב, הוא התחיל להיות מהאנשים שמבוקשים מתוך הקהילה שיעבירו את ההדרכות ואת ההרצאות שלהם. אנחנו רואים פה קבוצה של מדריכים שאנחנו מכשירים אותם כדי לצאת לבתי ספר ולקהילות שלהם ולעשות שם חינוך של העצמה, להחזיר את הדור הצעיר לגאווה הבדואית האמיתית, בעצם להיות אנשים שמתגאים בידע הבדואי ולדעת שיש לזה היום ערך מאוד חשוב. לא חסכנו מכך שבעצם אנחנו גם התחלנו בליזום כל מיני קייטנות אקולוגיות מתוך אותה חלקת אדמה שהייתה מושפלת, עבודות חקר לחקור את המקום, בית ספר אל-פרדוס מראט שזכו בתחרות הארצית לחקר מדעי, ערבים ויהודים, וחינוך לקיימות ככלי שמעצים את הקהילה. למעשה יש הרבה פרויקטים שהם מפגישים בין קהילות שונות, פעילויות של דו-קיום. אנחנו באנו ואמרנו, אם אנחנו נעשה פעילויות של דו-קיום, יגיעו אנשים מתוך הקהילה היהודית, יגיעו אנשים מתוך הקהילה הבדואית, כל אחד ינסה להסביר את עצמו לאחר. פתאום אנחנו מגלים שבמתכונת הנוכחית של חינוך לקיימות, ככלי שמחבר בין הקהילות הבדואים מגיעים, הם לא צריכים להסביר את עצמם לאף אחד, אלא לשתף את הזהות שלהם, לשתף את הידע שלהם, והמפגשים הולכים ממש חלק, בכיף, והם נהנים מזה. ולמעשה יש לנו פה גם סטודנטית אסמה, שהיא גם הייתה מדריכה שלנו, וסלמה, ששתיהם בעצם גם השתתפו בפסטיבלים של סוכות ושל פסח, שזו הזדמנות מאוד גדולה שאנחנו רוצים שכל האנשים כאן בישראל יבואו ויכירו את התרבות שלנו, את המסורת שלנו, שלא אי אפשר לסכם אותה בביטה ולבנה ואוהל, אלא יש לנו ידע עצום, יש לנו יכולת להרים פרויקטים גדולים, ופה למעשה הפעילות בא למעשה אסמה או סלמה, שהיו בוקשות את האנשים מקהילות שונות, היו גם עושות להם את הסדנאות, מסבירים להם על אקולוגיה, על מדעים, על המסורת הבדואית, ופה בעצם אנחנו שוברים את כל החסמים, ואנחנו מרגישים גאווה מאוד גדולה, ויכולת ונוכנות לחשוף את עצמנו עוד ועוד לעולם החיצוני. הפרויקט כמובן נעשה בשיתוף עם הקהילה מהרגע הראשון עד ליום שלנו. אפשר לראות בעצם את כל מה שאנחנו עושים, כולל כל החקלאות הקלאסית הבדואית ואיך אנחנו הופכים ממנה בעצם קו של מוצרים, ולצד טכנולוגיות הכי מתקדמות, פיילוט ראשון של אנרגיה סולארית בעולם, אנחנו לא נרחיב על זה, יש לי מסמנים לי פה לסיים, אבל גם אפילו ברמת הלוגו ההתחלתי של הפרויקט, פרויקט בעצם לוגו שנבחר על ידי הקהילה, מהתמונה שהכי מביאה את הקשר בין האדם לבין הסביבה, ובחרנו את התמונה הזאת ולמעשה גזרנו ממנה את הצבעים של הלוגו מלמטה, וזה ממש בקצרה על הפרויקט,
אבל אפשר להרחיב המון, ועכשיו זה זמן לשאלות. אני אתן לך בשתי דוגמאות בעצם. אני מסכים איתך לגבי הקשיים. יש לנו שטח של שכולל בעצם בתוכו 17 זנים של צמחי מרפא. אנחנו נותנים להם השקיה של 12 שעות בלבד בעונת הקיץ. חוץ מזה לא נותנים להם כלום, כל כמות מיותרת היא בוגעת בהם. כל הזרעים אנחנו אוספים אותם מהמדבריות והם לא צריכים שום טיפה של השקיה נוספת. מטע הזיתים השנה הוא לא קיבל השקיה, הוא הניב את הזיתים שלו, והם כבר חדרו את השכבה הבעייתית של אדמת הלס, והם מתפקדים ממש טוב, הם לא צריכים יותר מדי. לגבי כל הנושא של המים, יש לנו, אנחנו הקמנו עכשיו הגנים ירוקים, אנחנו עוד נמשיך לקבל מים, עכשיו אנחנו מקבלים מבקורות בשלב ראשון, שלב שני אנחנו נתחיל לקבל מטש של חורה, את המים המטובלים, ואז זה ישמש אותנו להשקיה, אבל בהחלט אנחנו צריכים לדעת, להבין את הקרקע עצמה ואיך אנחנו יכולים לשמור על הלחות שלה דרך שתילה ממש מסודרת של עצים, עצים נשירים, עצים אנדמיים, עצים שהם לא צריכים כל כך הרבה כמויות של משקעים. החקלאות המשולבת שלוקחת את עץ השיטה או כל מיני עצים נוספים שהם כמעט לא דורשים הרבה מים, היא יכולה לעזור בהרבה, במיוחד שאתה מונע את התאדות המים. תודה לכם. אחרון בין הדוברים במושב הזה. רק שנייה אחת. הוא מר ארז קמה, מנהל קשרי קהילה וסביבה בכיל, כימיקלים לישראל. חברת קיל עושה פרויקטים שונים ברחבי הדרום של חינוך בדרכים שונות, ואני מזמין אותו לספר על קהילה יוצרת קיימות, אסטרטגיית פעולה ליצירת שותפים ושותפויות בנגב. טוב, שלום, שמי ארז, אני עובד בחיל, מנהל קשרי קהילה של חיל. נושאים מרתקים עולים כאן היום. אני עובד בחיל 5 שנים, בעברי אני מארגונים ירוקים סביבתיים, 30 שנה בחברה להגנת הטבע, מגוון גדול מאוד של תפקידים, אקולוגיה, סביבה, חינוך, בתי ספר שדה ועוד ועוד ועוד, וגם דור שלישי לחקלאים וגם מעמק ישראל. אתה נין של ישראל ושפרה? אה? אוקיי. כן. אני פניתי לבצר. מי זה הסבא רבא שלו? הוא אומר דור שלישי, אז הוא הנין של ישראל ושפרה. בוא, נספר לכם עליהם. טוב, אנחנו אלו שמייצרים דרך אגב את הדשנים, וזה נושא מרתק, לא להיום, כי זה לא הנושא שלי, האם באמת חקלאות אקולוגית, יערות מאכל וכו' וכו' מסוגלים להכיל את אוכלוסיית כדור הארץ, בואו נשאיר את זה ליום עיון אחר ומאוד מעניין. וכמובן בהיבט הכלכלי, כפי שאמר שם החבר שיושב אחריך, האם זה יהיה כלכלי. קשרי קהילה בחיל. קשרי קהילה בחיל הוא אחריות חברתית, אחריות תאגידית, זה נחקר בכל חברה, קצת קוראים לזה קצת אחרת, בשמות שונים. הכוונה היא מה החלק שלנו ואיך אנחנו קשורים לקהילה ומי זו הקהילה שלנו. התמונה שאתם רואים כאן זה סיור של הבורד ושל הנהלת חיל, השנה הזאת. בדרך כלל בורד מתכנס בסוף השנה, דצמבר, סוף נובמבר, דצמבר, לשלושה ימים, בכל מיני מקומות בעולם. הפעם החליטו במקום לונדון, פריז או ניו יורק להיות בירוחם. אז היינו 3 ימים בירוחם, וזאת התמונה שאתם רואים כאן, חלק מאיזושהי גינה קהילתית של אחת השכונות, ואנשי חיל ונמצאים כאן. טוב, למה נגב? למה אנחנו שם? קודם כל, כי אם תסתכלו כאן על המצגת, אז משאבי הטבע שלנו בנגב וכוח האדם שלנו מהנגב, ולכן אנחנו פועלים בנגב. פעם פעלנו בהרבה תחומים בתפרוסת ארצית, אבל אנחנו החלטנו שאנחנו מתרכזים היום בנגב, על מנת לעזור לפיתוח קהילתי, חוסן חברתי, ולנסות לעשות חיבור של תעשייה, חברה וסביבה, שזה לא סותר אחד את השני.
זה נכון שעוד פעם, אני אומר, בעברי, כשהגעתי מהירוקים ותמיד דיברנו על כמה התעשייה וראינו את כל המפעלים כאיזו מפלצת איומה ונוראית, אי אפשר בלי זה, בוא נאמר ככה, זה שדרה מבחינה כלכלית, הנגב מבוסס על זה, הנגב חי מזה, והשאלה היא איך עושים את זה נכון יותר, טוב יותר, איך מטמיעים קיימות וסביבה בתוכניות עבודה גם של תעשייה, סביבה, יחד עם רשויות מקומיות. בצורה מאוד מאוד... תראו, לנו היה כאן חלון הזדמנויות ליצור שותפויות בנגב. אני יכול לספר לכם על השותפויות. זה לא שכשהגענו, זאת אומרת שהגעתי או לפני זה לא היה קשרי קהילה. היה קשרי קהילה ועשו, אבל קשרי קהילה נתפסו יותר כתרומה. ידוע שחיל זה לא גוף מהעניים ביותר, ותקציב הקשרי קהילה שלנו זה אחוז מהרווח, וזה סכום מאוד מאוד גבוה, הכי גבוה בארץ ממפעלי תעשייה, זה התקציב של קשרי קהילה, וזה תמיד התבטא בתרומה. בתרומות, ואנחנו עצרנו את זה, ולא שהפסקנו לתרום, אין אפשרות, אבל חילקנו את זה לפילנטרופיה, שזה תרומה נטו לנזקקים, ולשיתופי פעולה. ולשיתופי פעולה, אז הנה אתם רואים יצירת שיתופי פעולה וצריכת משאבים, ביחד עם רשויות מקומיות. פנינו לרשויות מקומיות בנגב, והתחלנו לדבר לבירור צרכים, מה הם צריכים ומה אנחנו צריכים. בהתחלה לא הבינו מה אנחנו רוצים, הרי אתם תורמים לנו כל השנים, סכומים די נעים, מה אתם באים לבלבל את המוח על שיתופי פעולה? איזה שיתופי פעולה אתם רוצים? תראו, ראש הרשות הראשון שהלך איתנו, כי הוא חברתי מאוד והוא מבין עניין, והוא ראה את הפוטנציאל שגלום כאן זה בירוחם. אז מיכאל ביטון, כן? אני אדלג על הנתונים האלו. מיכאל ביטון הבין וניסחנו ביחד כמה דברים שאנחנו שותפים בהובלת שינוי למען איכות חייהם של קהילות בנגב. אנחנו הבהרנו מראש את הכוונה לייצר רשת של קהילות, כן? רשת של קהילות זה קהילת ירוחם ודימונה ומצפה רמון ומועצה אזורית תמר ומועצה אזורית רמת נגב וזה חורה וזה אלפורה וזה כסייפה וזה באר שבע וכל זה הרבה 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 קהילות. איך אנחנו יוצרים רשת של קהילות ומה חלקנו בנושא הזה? אנחנו הגדרנו שאנחנו חלקנו, אנחנו חלק מהקהילה. אנחנו חלק מהקהילה מהסיבה הפשוטה, כי משאבי הטבע שבהם אנחנו משתמשים הם נמצאים בנגב, הם בתחום שבו יושבים הקהילות, זה משאבי הטבע אצלם. הפועלים שלנו, העובדים שלנו, רובם ככולם מגיעים מהנגב, מהיישובים בנגב, ומדובר על אלפי משפחות שמתפרנסות, אלפי משפחות, כן? אני מדבר רק על הנגב, במעגל הגדול יותר זה עשרות אלפים. אבל זה לא רק נגב, עשרות אלפים זה גם עורכי דין מתל אביב. ודיברנו על חוסן קהילתי. אנחנו החלטנו על שלושה מהלכים, על תכנון אסטרטגי, קמת רשת קהילות אחרי שיש לנו איזושהי הסכמה על תכנון אסטרטגי וחיבור בין שחקנים שונים בנגב. שכאן אני כבר אומר, חיל לקחה לעצמה תפקיד של קטר מניע, אבל לא קובע. לא קובע. בכל יישוב כזה הוקמה ועדת היגוי. מי שיושב בראש ועדת ההיגוי הוא ראש הרשות, ראש המועצה, ראש העיר, הוא יושב ראש ועדת ההיגוי. ועדת ההיגוי מורכבת מהתושבים ומנציג חיל, כשלכולם יש זכות הצבעה שווה. כמובן קבענו קריטריונים לפרויקטים, קבענו קריטריונים לאסטרטגיה, אבל חיל היא שותף שווה, אין לנו זכות וטו על שום דבר ואנחנו לא יכולים לשנות דעה של, זאת אומרת, אם התושבים רוצים להניע מהלך מסוים. עכשיו, המודל התפעולי שעשינו כאן, כן, אתם יכולים לקרוא כאן, הקמת צוות מקצועי, קול קורא, אנחנו הגענו, אתן לכם דוגמה של ירוחם, הלכנו ועצינו קול קורא בירוחם ודאגנו שהפעם נגיע לכל האנשים, גם אלו שמתחת לרדאר שאף פעם לא הגיעו אליהם, כאלו שלא יודעים להגיע לתקציבים, כאלו שלא יודעים לבקש את התקציבים. עכשיו, מה זה כל קורה? מה ביקשנו מהם לעשות? באנו למשפחות, ממש דפקו להם על הדלת, לזוג אנשים מבוגרים,
שבחיים לא הבינו מה זה כל קורה ומה אתם רוצים ומה זה, והגדרנו את זה בצורה מאוד פשוטה. אם יש לכם חלום שאתם רוצים להגשים, אבל החלום שאתם רוצים להגשים הוא תורם לקהילה, אנחנו נעזור לכם. להגשים חלום שיתרום לקהילה. זה לא, חלום זה לא להחליף סלון בבית, זה לא תורם לקהילה כלום. אז אם הגענו לאיזו משפחה של יוצא הודו בירוחם, והם אמרו, החלום שלנו זה לספר את סיפור העלייה לארץ של עולי קוצ'ין שהגיעו לירוחם, של עולי הודו שהוא הגיעו לירוחם. זה רק דוגמה אחת. והגענו לאיזה בית, ופתח איזה איש מאוד מבוגר, ואמר, החלום שלי, שהבית שלי, שיתקנו לי, שיהיה לי מתוקן, הדברים השבורים, אני לא יודע לעשות את זה, ואין לי כסף לתקן. הכל נרשם. זאת אומרת, גם דברים שנראו לא הגיינו, מה החלום שלו, איך זה יכול לתרום לקהילה, הכל נרשם. ועשו ערב, שבו אספו את, כמעט כל תושבי ירוחם הגיעו. זה היה מטורף, כמה אנשים הגיעו. עשו את זה לפי נושאים, לפי שולחנות עגולים, ודיברו ועלו נושאים, ובסופו של דבר, היו מנחים מקצועיים שעברו ורשמו את הצרכים, ומי יכול לפתור את הדברים. ותראו מה יצא מזה. דרך אגב, זה הערב כאן, מיכאל ביטון, ראש העיר, יושב במרכז, הוא נואם כאן, זה חלק מה... זה התפרס בתוך המתנס ובחוץ, וזה כבר... זה גלש לכביש הראשי שם, המון המון מתושבי ירוחם הגיעו. ונוצרו פרויקטים. נוצרו פרויקטים. פרויקט אחד, אני לא יודע, כנראה השקופית פה, אם רואים את זה טוב או פחות טוב, אני בכוונה, מה שכתוב תקראו לבד. פרויקט אחד, אתם רואים את מיכאל ביטון, ראש העיר הולך, וקמו תושבים מירוחם, ואנשים שכתבו שירה כל ימי חייהם, ורוצים להנגיש את זה לציבור. אז היום אתם עוברים בירוחם, ובתחנות האוטובוס, ובקירות הבתים, וברחוב, ובהרבה מקומות יש שלטי שירה שתושבי ירוחם כתבו. שירה של תושבי ירוחם, ויש הרבה שירה, וזה פרויקט שאנשים מירוחם רצו לעלות. גינות קהילתיות קיים בכל מקום, זה אין כאן איזה פרויקט מיוחד, הגינות הקהילתיות הזה, אבל כאן יש גינות קהילתיות שהן נושאיות. מה הכוונה נושאיות? כפי שאמרתי, אנשי הודו שתלו את ה... יוצאי הודו, עולים מהודו, שתלו את התבלינים שלהם. ואנשי עולים ממרוקו שתלו את הדברים שלהם. ואחת לתקופה, אחת לחודש, עוברים בכל גינה ויש שם איזשהו טקס וסיפור, והתבשלים והמאכלים וכו' וכו'. וזה גינה קהילתית נושאית. למשל, אם יש שם צפר, אז שתלנו גינה קהילתית של צמחים, מושכי ציפורים, בעלי צוף. משחי ציפורים, ואז יש כבר חוג צפרות, זאת אומרת, הקהילה היא זו שמניעה את כל הדברים. יש כאן פרויקט אחד שאני עליו חייב לספר, את החווה חקלאית אני אדלג, תראו, זה הפרויקט שעשה מהפכה בירוחם. מיזם תיקון עולם. אותו איש שבא ואמר שהוא צריך שמישהו יתקן לו משהו בבית, בא מישהו אחר ואמר, אני רוצה להקים מיזם של תושבי ירוחם, שיעברו חבר'ה צעירים עם המכינה קדם צבאית, שיעברו ויעשו תיקונים בבתים של אנשים שלא יכולים לתקן לעצמם את הדברים. אנחנו הרבנו את זה. תראו, השורה התחתונה זה תהליך מאוד ארוך, זה פרויקט של כבר 4 שנים. בשורה התחתונה יש היום בירוחם בית מלאכה מצויד בצורה הטובה ביותר לכל תיקון שאתם רוצים. מריתוך, נגרות, חשמלאות, הכל. הכשירו חבר'ה צעירים שיודעים לתקן, אנחנו לא רצינו לעשות תחרות כלכלית לבעלי המקצוע בירוחם, לחשמלאי ולנגר, מה אנחנו נעשה לו תחרות כלכלית, אנחנו נגזול את פרנסתו. אז הלכנו להתייעץ איתם והם אמרו, לא רק שזה לא גורם לנו לתחרות כלכלית, זה עוזר לנו כי אנחנו רוצים, איך אמר הנגר, אני רוצה לעשות מטבחים, לא לתקן רגל של כיסא. אני מוכן לבוא ולהדריך אתכם איך עובדים בנגרות. אז הוא גם מקבל עוד פרנסה כי הוא מגיע בשעות הערב, ובאים תושבי ירוחם ומתקנים דברים. מתקנים, יש להם בית מלאכה שהם יכולים לתקן לבד, או בונים דברים חדשים. השבוע הושקע עגלה שעוברת בירוחם, בכל שבוע ברחוב אחר, עגלה מצוידת להפליא, אין לי תמונה שלה, זה חדש, זה מהשבוע, וכל השכונה יודעת שבשבוע מסוים העגלה עוברת, אנשים יורדים עם התיקונים הקטנים שיש להם, ויש צוות מקצועי, או שעוזר להם לתקן אם הם, יש להם איזה גישה, או שמתקן להם.
מה שחשוב, ואני צריך לסיים כאן, אני מבין, תראו, הפרויקט הזה הוא כלכלי. אנחנו הגדרנו עוד דבר. אנחנו באים לחמש שנים לפרויקט הזה. לא שנצא אחרי חמש שנים, נשאר בירוחם, כל עוד חיל קיימת, אנחנו נשאר בירוחם. הפרויקט הזה הוא לחמש שנים, כשאנחנו רוצים לראות, אחרי השנה השלישית, שיש גם תוכנית כלכלית, שזה יכול לעמוד על הרגליים לבד, כי זו חוכמה מאוד קטנה לבוא, להשקיע, וללכת אחרי חמש שנים, והעסק מתמוטט. כי כשאתה לא שם את הכסף, זה מתמוטט. תיקון עולם, 60% מההכנסות של תיקון עולם, זה הכנסות עצמיות. זה הכנסות עצמיות. מתיקונים, מכל מיני הזמנות, מחוגים בבתי ספר, משיעורים בבתי ספר, הכניסו שיעורי מלאכה. עד כדי כך שכבר יש מודעה בעיתונות המקומית שדרושים מדריכים לתיקון עולם ויכשירו אותם, אבל צריכים מדריכים שמתפרנסים. זה יוצר פרנסה ביישוב, זה יוצר קהילה, ירוחם, ויש כאן עוד המון רעיונות, תשמעו, אני ממש ככה מדלג, אני לא זוכר מה זה, תראו, זה דבר נפלא, תיבת כינון למי שמזהה, אני קורא לזה, תאי כינון לעטלפים. תאי כינון לעטלפים, בירוחם יש עטלפים, עטלפי חרקים. ובקיץ, בכדי למנוע הרבה חרקים ושימוש במדבירים כאלו ואחרים, אז יש תאי כינון לעטלפים, וזו יוזמה של איש אחד בירוחם שמבין את זה. הוא היה צריך להסביר לחלק גדול מתושבי ירוחם למה זה עטלף ולא ערפד, כן? ולמה זה לא מסוכן ולמה זה לא... אבל יש כאן איזושהי יוזמה, אנחנו באים ומאפשרים לקהילות ליזום, נבנתה כאן קהילה מדהימה. קהילה ששותפים בה גם האנשים מהעלייה של שנות ה-50, גם הגרעיני ההתיישבות החדשים שמגיעים לשם, והעיר פורחת. אותו דבר קורה היום בעוד קהילות בנגב, מועצה אזורית רמת נגב, עם ראש המועצה ערן דורון, שזו קהילה חזקה יחסית ברמת נגב. נכנסנו שם לפני שנה, ושם הפרויקטים רצים בצורה מדהימה. אנחנו רוצים ליצור קהילות כאלו בכל הנגב, ובאפריל, סוף אפריל השנה, לא זוכר את התאריך המדויק, אנחנו נעשה את הכנס הראשון, כנס קהילות נגב. תודה רבה. שאלות, הערות. משפט סיכום למושב המרתק והמגוון הזה, איך אדם אחד עם השם שלו אגב, הצליח להחזיק גם יער, ארז, וגם צמחים תרבותיים של חקלאות כמה. בסוכות השנה הייתה לי ההזדמנות לבקר בכפר אתקלית בקריית גת. כפר שהוקם על ידי יוזמה מקומית, ששם לוקחים את החוכמה שחלק מהקשישים שעלו מאתיופיה ארצה, משתמשים בידע הזה כדי לקיים חקלאות בת קיימה ולהדריך גם את הדורות הבאים בתרבות ובמנהגים של החברה והקהילות האתיופיות. וזה דבר מבורך שצריך להכיר ולדעתי לעשות עוד ועוד קהילות כאלה כמו גם שאתה תיארת, בין אם זו יוזמה מקומית ובין אם זו תמיכה של תאגידים כאלה ואחרים. אני רוצה להודות לכל הדוברים ונמשיך הלאה.